יורי, בוא רגע חיים שלי. שיתן תגיד לי מפלפל חריף, לא יודע, תן לו, תן לו. התואם, התואם פלפלים, כן, תיתן. למה צריך? כי אני הולכת לבשל, ואם לא יהיה חריף, אז זה לא יהיה שווה. חידי מאדום? כן. הלוואי חריף. הוא אמור להיות חריף אש. לא חריף? נו, נו. לא? אפילו לא פיקנטי. אוקיי, עוד אחד. לא חריף? את צוחקת עליי, כן? לא חריף? תביא לי גם בכפרה. לא. אוכל ואהבה הולכים ביחד. וכדי להגיד ליורם בעלי, אני אוהבת אותך, יש לי שלל מתכונים שעושים לי טוב בלב, וליורם טעים בבטן. היום אנחנו נכין שלוש מנות יפהפיות. פלפל ממולא, שקשוקה מרגז ועוגת רולד המתוקה וטעימה. אני הולכת לבשל עם יורי אהובי, ובהמשך יצטרפו אלינו אוס טלם, בלוגר האוכל המוכשר, ואחותי חנה האהובה. אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז אנחנו מתחילים עם יורי בעלי, החיים שלי. אני בטח קצת אהיה פחות מרוכזת, אבל שטויות. אנחנו נתחיל מזה שכשכולם ממלאים גמבה או בצל, אני מוצאת את עצמי ממלאת ליורי פלפל. פלפל עם בשר. זה התבשיל שהוא מאוד אוהב, הוא מאוד אוהב חריף. אנחנו נתחיל במטבוחה, שזה הבסיס לתבשיל שלנו. מטבוחה ברבע שעה, זה מתכון שלי שהוא מאוד מאוד מוכר. אני זוכר שאימא שלי הייתה מכינה מטבוחה. וזה היה לוקח המון זמן. זה היה לוקח שעות. אני חייב שתספרי לי מה הסוד של המטבוחה ברבע שעה ששיגה את המדינה. חכה, סבלנות. תכף תראה. גמבה, פלפלים ושום. יש לנו סכין עם ארבעה להבים כאן. ואני אקצוץ את זה, אבל אני לא רוצה את זה ממש קצוץ, אני רוצה את זה שהוא יהיה קצת בשרני, המטבוחה. תראה, אני שמה על תוכנת שוק, זה עובד לבד, זה עושה לי פולסים קצרים לבד. ריסוס, מרוקאי, מטבוחה. המחבת הזאת מתאימה גם לגז, גם לאינדוקציה. תראו איזה יופי, תראה, ראית? איך זה קוצץ, הכל אחיד. ועכשיו אנחנו לוקחים את העגבניות עם הקליפה, לא מקלפים. לא במים חמים. ואז מה, צריך להוסיף אותם עכשיו? ואז אנחנו מוסיפים אותם. כן, בסוף. תוסיף. אם אני אראה שאתה טוב, בימי שישי אתה מכין את המטבוחה. בזהירות, יורי, בזהירות. לא על השיש, בתוך הסיר. כל הכבוד, יורי. עכשיו, אלוף. זה לא פשוט. שימו לב, העגבניות הן עדיין, הן בשרניות. הן לא תכונות לגמרי. ועכשיו מה נוסיף? תנחש. בוא תגיד לי מה אני הולכת להוסיף עכשיו למטבוחה. עכשיו אני מניח מלח. לא. סוכר, ולמה? למה? גם קטע מתוק, וגם כדי להוריד את החמיצות של העגבנייה. אז כפית סוכר אני צריכה עכשיו. אני מוסיפה פפריקה מתוקה, זה מוסיף צבע, משדרג את הטעם, מלח. יאן, אתה אוכל חריף? תן לי יאן. תן לי יאן. יאן. אם אני שפוי מבחינת חריף. בסדר? נוסיפו. אין, יאן מפתיע. אני מביאה לך תפוח אדמה אדום כדי להוסיף לבשר. תפוח אדמה ירקח לנו קצת. מה עוד? קישור ובצל. תוך לרבעים נכניס לה מעבד מזון, טרוזיליה. כל פעם שואלים אותי, מה, את לא רבה עם יורי, אין לכם מריבות. אז אני מספרת שכן, יש לנו מריבות, אבל הייתה לנו מריבה אחת גדולה. לפני שהתחתנו. נספר את זה? בקצרה, אבל בקצרה. לא לחפור להם עכשיו. יצאנו שנה, היית בת 20. אני זוכר שהייתי בבסיס, זו הייתה תקופה שלא היו טלפונים. הייתי בחיל הים. הפקידה צועקת לי, יורם, יורם. ככה מקומה שלישית ואני על הרציף. אני אומר לה, מה? אומרת לי, דוד וקנין בטלפון. דוד וקנין, אני רץ ישר כולי. בלחץ, מה הוא רוצה? כן, דוד, מה נשמע? אומר לי, תהיה אצלי היום ב9. אני מגיע, חושבים. אומר לי, תקשיב טוב, יורם, מירי כבר לא צעירה, היא בת 20, כן? כן, אבל אנחנו מדברים על מאחורה 30 שנים. מירי כבר לא צעירה, ואתם חייבים, צריכים להתחתן. קבעתי מחר ב9 בערב באולם אצל חבר שלי לסגור חתום. לקח בקבוק שיבס, פתח אותו, מזג לי ולא כוסית, לחיים, יאללה, להתראות. זאת אומרת, קבע לי עובדה מוגמרת. למחרת הייתה איזושהי בעיה עם מפקד תורן, שאלו מישהו יכול להישאר מפקד תורן, אני אמרתי, אני מפקד תורן. אבא שלי לבש חליפה, בדרך כלל לא לבש חליפות, לבש חליפה ועניבה, והוא היה מאוד מאוד מרוגש, והוא אמר, יורם צריך לבוא. ואז אני רואה שיורם לא מגיע, ואבא שלי מחכה, מחכה, אני מתקשרת ליורם, הוא גם לא עונה.
ואני רואה את הפנים של אבא שלי, וליבי, עם כל הכבוד ליורם, ליבי היה עם אבא שלי. שהבנתי שיורם מבריז באותו רגע, נגמר הסיפור שלי איתך, לא היה מעניין אותי שום דבר, פה הייתה הפרידה שלנו. נכון, היא הייתה לכמה זמן? שבוע. אני רציתי שזה יבוא ממני. את יודעת מה היה החלום שלי? להביא לך שר חמש, אונייה, ספינה. להעביר אותה פה מול חוף אולגה ולרשום לך מירי, אתה יודע, עדיין לא מאוחר, חיים שלי, אתה יכול להגשים את המקום, הכל טוב. אבל הרגשתי שכאילו הוא כופה, אמרתי לך. אבל איפה הכבוד, אתה יודע מבוגר, זה מקיס אותי שוב שאני חושבת על זה. רציתי שזה יבוא ממני. תראו, תראו איך הוא מתחלף אליי עכשיו, ראיתם? אין, כי עלה לי עכשיו כל הכעס, יו, איך כעסתי. כעסתי, נפגעתי בשביל אבא שלי, כאילו זה כאב לי בלב. איך אבא שלי היה עם חליפה, ואני באה, כאילו, המראה הזה חוזר לי עוד פעם, ועכשיו לא בא לי לבשל לך. אנחנו מוסיפים לבשר את מה שתחנו. אתה רוצה, אתה לערבב לי את הכל כאן? אין בעיה. יאללה. שמן קצת, פלפל שחור, פפריקה. יש לנו כאן רס אל חנות. טוב. תערבב. תראו איך הוא מערבב, כמו אישה מבוגרת ככה, עם שתי ידיים. אין, מכל הלב. יש לך יד בבישול, אם הייתי נותנת לך הזדמנות. ברור. נראה לי שהמטבח שלנו... את לא נותנת לי אבל. וואי, אולי... כל פעם שאני רוצה לעזור לך, לא, לא, לך שאף כפה, לך. תנוח לך, נראה לי שאני אתחיל לתת לך. אוקיי, עכשיו, מה שאני רוצה ממך זה... שתפתח לי את הפלפלים, בסדר? אוקיי. קודם כל תפתח את ה... כן, את הקצב. ואז את כל המילוי. כן, תוציא לי את כל המילוי. בעדינות, יורי. אין בעיה. בעדינות, בעדינות, בעדינות. בעדינות. צריך לבחור את הפלפלים שהם יהיו ישרים, שימו לב, כדי שאנחנו נוכל למלא אותם. מוסיפה קצת מים חמים. מדללת. אז מה, מירי? אני צריכה עוד שלוש. 29 שנים אנחנו נשואים, מה? זה לא להאמין. היום אנחנו נשואים 29 שנים. איזה... אתה יודע שאני חושבת על זה? כמה ספק? לך יש מלא שמות חיבה. נכון? אני קוראת לך יורי, בדרך כלל. מתי? כל הזמן שאני אוהבת אותך יורי. שאני מתה עליך, מאוהבת בך, כאילו וואו, אז זה ריצ'י. כשאני כועסת עליך, זה יורם. כשאני ממש ממש כועסת עליך, זה יהורם. אז היום... היום אתה ריצ'י, אפילו ריצ'ארד. וואו. ראית? אבל איך אתה שלי? אתה קורא לי מירי, אין לי שם חיבה. כאילו, חשבת על זה פעם? למה? תמציא לי שם עכשיו, הנה, להזדמנות. אהובה שלי, יפה שלי, חיים שלי. לא, זה לא שם חיבה. כוסברה מעל. יורי, יש לך עכשיו 10 דקות עד שזה מוכן, רבע שעה בערך, למצוא לי שם חיבה. חיים שלי, את מכירה אותי כבר 30 שנים. אני לא חזק בשמות חיבה, אבל את יודעת, משהו אחר יש לי בשבילך. מה יש לך בשבילי? שבזה אני קצת יותר טוב. יורי, סך הכל רציתי שם חיבה. לא מלא שם חיבה, בטבעת שאני חושב שאוהבי. יורי, מה אתה מראה להם? תראה לי. יואו, יורי, איזה יפה. תעמדי אותה. וואו, קודם כל נשיקה. עכשיו תמשיך לקרוא לי מירי כמה שאתה רוצה. כל טוב, לא פעם שם חיבה. אבל רגע, הידיים שלי עם פטרוזיל, יקוס ברח. אז תחזיר לי. טוב, זה מה יש, לא, לא. ככה אני, זה הידיים שלי. יורי, איזה יפה היא. תודה, תודה. תודה, חיים שלי. אז מה אני עכשיו? ריצ'י. אוקיי, בסדר. יאללה. יורי, תיטם ביס קטן, כי תכף יש לנו ארוחה רומנטית, לי ולך. תראו את הבשר. וואו, תיזהר, זה חם, חיים שלי. מלא, חם, חריף, חריף. טעים. שלחו לנו את המתכונים שלכם ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת. מיקסטר, המיקסר החדשני של מורפי ריצ'ארדס, שיפנה לכם מקום על השיש. מיקסטר. פוטטוס גורמה. מתפוח אדמה גורמה של הדוד משה. 100% טבעי. 100% טהור. 100% תבליני מימון. את המטבח הבא מעצבים במיכאלו, כי מיכאלו בבית זה לא רק מטבח. שלום, בוקר טוב, מה שלומך?
איזה כיף שבאת. תודה רבה שהזמנת. הבאתי לך שי צנוע. וואו, איזה יפה. ספר הכרובית. אתה יודע איך קוראים אצלנו לכרובית, לתפשיר הזה? שופלר. שופלו. זה השם המרוקאי. כן, אצלנו ככה קוראים לזה. מגניב. וואו, איזה מהמם. אני מניחה את זה כאן בינתיים. אחר כך אני אחזור אליו. נהדר. יאללה, מה מכינים היום, מירי? טוב, אז היום אנחנו בתוכנית רומנטית. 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 ואצלי רומנטיקה זה חריף, כי בא לי אוהב חריף. זה הגדרה מיוחדת לרומנטיקה. הגדרה מיוחדת לרומנטיקה. היום אנחנו הולכים לבשל שקשוקה עם מרגז. דרך אגב, היום שלנו יום נישואים. אה, מזל טוב. היום אנחנו נישואים 29 שנים. 29 שנים, וואו. אותך הכרנו בתוכנית היפה ואחנו, נכון? היסטוריה עתיקה, כן, לפני 13 שנים. 14 שנים כבר זה היה. מצאת שם אהבה? לא. אתה צוחק? לא. אתה עוזר לי היום? בטח. אתה פוצץ לי בצל? יש לי פה מחוות פסים שהיא מחממת מהר, צורבת היטב. רגע, ואיך יודעים שמרגז, זה מרגז אסלי מקורי? הולכים לקצב הנכון. זהו. שמכין את זה כמו שצריך. אם זה קצב שמכין, אז יודעים שזה... כן, שזה טעים ומקורי. תראה איזה עגבניות יפות. מאוד. נכון? את מאלה שקולפות לפני או לא? לא, אני לא קולפת. אני גם עושה את המטבוחה שלי בלי לקלוף. אני מחבב אותך יותר עכשיו. כן? תגידי, אתה רומנטיקן? אני חושב שכן. כן? אני חושב שאתה חייב להיות רומנטיקן בשביל לעסוק באוכל. מה הדבר הכי רומנטי שעשית? הצעת נישואים לאשתי. לי לא הציעו נישואים, אתה יודע? לא. פשוט התחתנו, אז מה קרה? התחתנו פשוט. אה, יפה. כן. אז הצעת נישואים לאשתי הייתה כשפיינו חודש בתאילנד. אני קניתי את הטבעת לפני שנסענו וסחבתי אותה איתי כל הדרך. כמה ימים היא הייתה במזוודה הטבעת? שבועיים. וואו. כן. המון. כאילו קראתי ברך. איזה חמוד. והייתה כזה, ברור. מה זה מרגש. איזה חמוד. אז תראה, כדי לטבל את הרומנטיקה קצת. כן. קצת חריף. שום. ואיזה יופי חתכת, עוז, וואו. אני הולכת לאמץ את זה. מושלם. כן, תודה רבה. אני הולכת להכין מתכון מהספר שלך. מגניב. נכון? על מה שמת עין? הכרובית המטוגנת. אני מאוד אוהבת כרובית מטוגנת. הילדים שלי, אני. כשאני אומרת שאני מאוד אוהבת, אני מתכוונת את הילדים שלי מאוד אוהבים. אני מבין לגמרי. אתה מבין אותי? אני מבין לגמרי. אתה יודע מה קורה לי לפעמים? כשאני רעבה ובא לי להכין לי משהו, אני פשוט מתעצלת ולא מכינה. ואז הילד שלי בא ואומר לי, אמא, בא לי, אני קמה. לא יודעת מאיפה נעים לי הכוחות, קמה ומכינה לו. זה אינסטינקט אמאי. כן? זה מתחבר לדברים הכי בסיסיים. זה קורה גם עם יורי, עם בעלי. זה קורה גם עם בעלי. לעצמי אני לא מכינה ולא כן. אני מוסיפה עכשיו את העגבניות. אלה העגבניות שקצצנו פשוט. כן. ועוד עגבניות שטיפה. אז את עושה גם קצוצות דק וגם קצוצות גס, ואז יש לך אלה מרקמים של עגבניות בפנים? כן. קצת פלפל שחור, פפריקה כמובן. זה פפריקה, איזה פפריקה עצמה? מתוקה, אבל אני גם אשים חריפה. אני מוסיפה כמון לשקשוקה שלי. כמון 100% טהור, הוא מוסיף לי טעם מדהים, אני מתה. זה מאוד מאוד חשוב, התבלין טהור. כי גם את שמה פחות, והוא נותן לך יותר עבודה. והשקשוקה שלי כמעט כבר מוכנה להתחיל. אתה יכול לחתוך לי? כן. דרך אגב, אני גם משאירה אותם לפעמים שלמות, אבל יאללה, אני איתך. זה כבר ארוחה, כן? זה כבר ארוחה, אני מערבבת. ואז הביצים זה כאילו... טוב, עכשיו אני מבין גם את הרומנטיקה. אתה מכסה את הסיר או לא בשקשוקה? תלוי. תלוי אם אני ממהר או לא ממהר. כי הכיסוי מצד אחד הוא עושה את הביצים אטומות כאלה, אז פחות רואים את החלמון היפה. מצד שני, כל הבישול קורה יותר מהר, כי יש יותר ידים בסיר, הביצים מתבשלות יותר מהר והכל. נכון. אני מת על השמן הזה. שמן זה אהבה. יש משפט במטבח הצרפתי, fat is flavor. שומן זה טעם, אין מה לעשות. אני בוצע. וואי, אני גאה לך. תואמת איתי? כן, בטח. טוב, עם מחלה, חייבים עם מחלה. חייב, עם מחלה, בידיים, לא במזג, אצלנו אוכלים בידיים. ריח מעולה. ליגה. עוז, היה לי ממש כיף לארח אותך אצלי במטבח. תודה רבה שהזמנת, נראה לי עם המנה הזאת יהיה לכם יום נישואים אש. חריף, כמו שצריך פיקנטי. לוהט. לוהט, לוהט. את זה עוז אמר לו אני. שלחו לנו את המתכונים שלכם ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת.
סנו סושי, ניילון נצמד פלוס, ברוחב 45 סנטימטרים, לחלים רחבים במיוחד. מתכון לאוף מנצח מתחיל באוף טוב, שקיבל את הסימון הירוק. אוף טוב, ביס מהמשק. פודפיל, מגדירים מחדש את חוויית הבישול. פודפיל. מתנ"ס הלכות קורל, ארוחה מנצחת אצלכם במטבח, בכלים שיהפכו כל שולחן למלא סטייל. היום בתוכנית מתארחת אצלי חנה, אחותי האהובה, אחותי הקטנה. איזה כיף לי שהגעת, כל כך חיבור. חיים שלי בלב. את לא יודעת, אבל היום זו תוכנית של רומנטיקה ואהבה. טוב, אז צריכים לחגוג את הרומנטיקה ואת האהבה. את מוזמנת קודם כל, כי אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך יותר מכל האחיות שלי. גם אני. אבל יש לנו רק אחות אהבה. אנחנו הולכות להכין עוגת רולדה מפנקת, העוגה שדינה חמותי לימדה אותי. ושאני מכירה אותה מגיל 10. נכון. עוגה שכולם חושבים שהיא מאוד מאוד קשה להכנה ומסובכת, את האמת שגם אני חשבתי ככה, אבל כשתבינו כמה קל ופשוט להכין אותה, אתם תהיו בהלם ובטוח שתכינו אותה. אז יאללה, בואו נתחיל. אנחנו נפריד ביצים, נכון? אני מפרידה, אם יצא לי לא טוב, אז... אם יצא לך טוב, לא נורא. סבבה. בואי, תנסי, מה יכול להיות? אם כבר אנחנו עוסקים ברומנטיקה. אם כבר. אם כבר, אז קיננו ברומנטיקה. נשואה פעמיים לאותו בן אדם. נכון. אם את יכולה להמליץ לכל הזוגות, תקשיבו לי טוב, להתגרש ולהתחתן, זה הפתרון הכי טוב לזוגיות, זה טיפ. אז יאללה, הפרדנו כאן את החלבונים. הפרדתי. חנה הפרדה בבצוע מהמם. יאללה, אז אנחנו ניקח את החלבונים, נקציף אותם במיקסר עם סוכר, ואז נחזור לחלבונים. הכרת את המכשיר שלי? בוא נראה אם הוא שווה. האמת שמיקסר זה הדבר הכי חשוב במטבח, ואני בלי מיקסר כבר 7 חודשים. תראי, יש לו מריף מובנית, שימי לב, יש לו 2 ראשים. טועה? מושלם. אני מאוהבת. שיטת עבודה, את יכולה לשים טיימר. את חוגגת היום. אני חוגגת היום, 29 שנות נישואים. וואי וואי וואי. מה זה? אימא לה, אני מכירה 29 שנה את יורה. כן? זה מדהים. מלא זמן, כל החיים הוא איתי. כל החיים הוא איתך, כמו אבא. יורה, אני מרגישה כאילו את האבא שלי. את היית קטנה, היית בת 10 כשהכרת אותו. אני מוסיפה לחלמונים את השמן. אני על כל ביצה לוקחת כף שמן, כף קמח תופח. את שמה ככה לפי העין? כן, לפי העין, זה פה 2 כפות, תערבבי. אומרים שקונדיטוריה אפשר לפי העין, ואת עושה גם קונדיטוריה לפי העין. כן, גם קונדיטוריה אני עושה לפי העין. שזה מדהים. אני פרילנס. אומרים שזה מדויק, צריך להיות. לא, נכון, אני יודעת. אבל העוגות שלך כאלה טעימות ש... רק לך נסכים. אני מוסיפה את הבלילה הזאת ואת הקמח, ויש לי עוגת טורט. נעשה לה סטייל מפחיד. כן. עם הזילוף. אני מרפדת את התבנית בנייר אפייה טבעי, עשוי כולו מחומרים מן הצומח, אוהבה במיוחד, נוח לשימוש. גם לגלגל, אי אפשר לגלגל את הרולדה נכון, בלי הנייר. נכון, חייב את הנייר כדי לגלגל. וואי, אחר אני מבינה, בגלל שהרבבנו לפני, אז באמת אין גושים. אין גושים, כן. רואים את הקקאו בצורה יפה. איזה טיפ, ראית? כאילו חשוב להגיד שצריך להחליק את זה בצורה שווה בגודל, שתגלגל ותהיה יפה אסתטית. יפה, אסתטית. דרך אגב, אפשר לעשות את כל הבלילה הזאת גם בעוגה רגילה, עוגה עגולה, באותו מתכון. שבעצם זה הבסיס שלך, זה המתכון של העוגה הטוטים שלך. זה הבסיס שלי לכל העוגות שלי. אז זאת העוגה שלי, היא נכנסת עכשיו לתנור לרבע שעה. כמה מעלות? 180. 170. כל אחד מהתנור שלה זה מאוד אינדיבידואלי. איזה 80. יאללה, לתנור. רוצים הרבה קצפת, נכון? נכון, צריך הרבה בקרם, והזילוף דורש עוד קצפת. תמיד אני נתקעת, ויש לי חצי, הוא גם זולפת חצי, אז אני מצלמת לסטורי רק את החצי היפה. החצי היפה. ואת החצי השני אני לא קולטת במצלמה. ועל זה נאמר, אל תאמינו למה שאתם רואים בסטורי. חד משמעית. טוב, אז אנחנו נקציף. דקה, טיפה מתקשה, ואז מוסיפים את הפודינג. אז אנחנו מוסיפים את הפודינג, זה מייצב לי את הקצפת, זה נותן לי טעם יותר עשיר. אני מוסיפה כוס או מים, או שיבולת שועל, או שקדים. השיבולת שועל נותנת לי ארומה וטעם ממש ממש טוב. קצת סוכר. את זה אני אוהבת. יאללה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן, אמן. וואו, וואו. תראי איזה יפה היא. תראו אותה. נוריד עם הנייר הפייה בצורה כזאת. ואנחנו עכשיו, כשהיא חמה, זה החלק הכי קריטי, נגלגל אותה. ואני נותנת לה לנוח עד שהיא מתקררת. כשהיא מתקררת, אני מתחילה לעבוד איתה. נכון. כי אם אני אשים את הקרם כשהיא חמה, מה יקרה? יימס. הכל יימס לנו.
אז נחכה. וגם, זמן. זה קורה כמה דקות. כן, כמה דקות זה מתקרר. כמה דקות היא מתקררת. מה נעשה בינתיים? מה את רוצה לעשות? כלים? כלים לא, לא, לא. אני אספר להם איך עבדת עליי? במה? במה? נו. כשמתן נולד, אז מירי אמרה לי, את האחות הקטנה, ככל שתעזרי לי יותר, ככה אני אחזיר לך. אני אחזיר לך. שאת תהיי גדולה, אני מחכה. ידיים מחכה. אבל התעייפתי. אין לי כוח לעזור לה. אז יאללה, בינתיים תכיני לי את הקרם. אני מרימה את זה בצורה כזאת, לוחצת כדי שהקרם ירד לי ללמטה, מסובבת כאן כדי שאני אוכל לעבוד, רואה שזה יוצא לי בצורה נכונה ואני יכולה לעבוד עם זה, זה מוכן. טוב, אז הנה ההוגה שלנו, היא כבר התקררה, אנחנו נפתח אותה. תמיד יש את הפחד שפותחים, נכון? הפחד שהיא לא תישבר לנו במקרה, ואם היא נשברת זה לא נורא, זה כמו לגו. שמים קרם מעל, לא רואים שום דבר. בפה, בבטן, הכל אותו הדבר. תימו לב, אני פותחת בצורה כזאת, ממש בעדינות, והיא מוכנה, אתם רואים? זאת העוגה. אני פותחת אותה ככה. פה אני פותחת בעדינות, שימו לב, לא להילחץ. להתנהג אליה באהבה, בעדינות. כדי שהיא לא תישבר, לא תיפתח, שימו לב. את בעצם רומנטית עם האוכל שלך. אני רומנטית, כן. אפרופו תוכנית רומנטית. נכון. קצת רומנטית גם עם האוכל. אני לגמרי רומנטית עם האוכל שלי. אפשר לאכול אותה ככה. אפשר לאכול אותה ככה. חמותי עשתה, עושה לנו את העוגת רולדה. היו לה חמישה ילדים קטנים, היא הייתה מכינה להם כמה כאלה. זאת העוגה שלהם בשבת. נכון. אבל אני החלטתי קצת לשדרג. תראו, אפשר לאכול אותה גם ככה. זה גם מספיק. וואו. אבל בואו תראו, זה וואו, היא הולכת להיות. בואו תראו, זה וואו, היא הולכת להיות. אני לא אוהבת לבשל, אני לא אוהבת לאפות, אבל אני אוהבת את הילדים שלי. בשבילם למדתי לזלף. חובה לטעום, אחותי. חובה לטעום, חובה לחתוך לחתיכה. יאללה. אבל תברכי. ברוך אתה. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם. בורא מיני מזונות. בורא מיני מזונות. אמן, ישר לפה. את לא אומרת אמן, עוד לא למדת 20 שנה, אני מלמד אותך. מה? אני עונה לך את האמן. לא נורא, בעולם אוהב את הכוונה. עכשיו אני. ולי את עונה אמן. איזה טעים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן. בכלל לא עניתי לעצמי. וואי, וואי. טעים. חיים טוב, חיים שלי. המון מזל טוב לחיים. לחיי הנישואים שלנו. חיי יום נישואים 29. ורק בריאות ואושר. ולחיי ה-30. אני חייב להגיד לך שאני... אני הולך לישון כל לילה עם חיוך, ואני מתעורר כל בוקר מאושר. בדיוק אותו דבר גם אני. ואיך אמרת תמיד? שאנחנו נזדקן ביחד? נזדקן ביחד, נשב ביחד על הספסל, נסתכל על כל הנכדים שלנו, יד ביד ככה, ונחייך. החיים שלי. גם זה מספיק לי. לא צריך יותר. לא צריך. אך אוהב אותך.